התגדל, אושוויץ, והתקדש, מיידנק, שמי רבה, טרבלינקה, אמן, בוכנבאום, התגדל, מאוטהאוזן, והתקדש, בלזן, שמי רבה, סוביבור, אמן, נעליים של בלוט, התגדל, נעליים עם אופי, נעליים פרומות, נעליים צועקות, צעקות. אני חשתי בהם, באחיי, ובאלפי נשמותיי שזרקו אליי, מתוך הרגבים הצעירים. וכשנגעתי שם, בטרבלינקה, באדמה המיוסרת, באדמה הזועקת, פתע ידעתי להעריך את האדמה שלי, את אדמת ארץ ישראל. עושה שלום עם אומה וברחמה ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן.